כן, היום אנחנו בסרטון של שוערים. וואי, איזה פתיח גרוע. טוב חברים, אז היום אנחנו בפעם הראשונה נדבר על הערוץ גיבוי שלי. מה הכוונה? נעשה בו סרטון אמיתי. וכן, כן, כדאי שאני אסביר לכם על מה הסרטון. או שקראיתם על הכותרת, אבל לא אכפת לי, אני פשוט אסביר לכם. סרטון של שוערים שעשו הצלות וחגגו ושמחו, אבל בסוף הם הסתערו על זה. למה אני עושה סרטון על זה? פשוט מהסיבה פשוטה שהיום הולך להיות אחד מהאירועים הגדולים ביותר. ברסה נגד ריאל, גמר גביע המלך. אז בואו נתחיל. אנחנו נתחיל עם אלוף עולם, לורד מרטינס, רק מרטינס. פשוט יש שני מרטינס, לורטרו מרטינס ומרטינס. מרטינס, שנחשב לאחד מהשוערים הכי טובים במונדיאל, סך הכל באמת היה שוער טוב במונדיאל. הוא עצר 2 פנדלים במשחק נגד הולנד, עצר פנדל נגד צרפת. אבל בואו נגיד זה ככה, במשחק נגד הולנד הוא קצת השתגע. חגג כמו מטורף. כן, הוא חגג. לצערו הרב, או למזלו הרב, הולנד הצליחה כמעט להשוות בפנדלים. ולמה אני אומר למזלו? כי היא כמעט הצליחה. כן, למזלו, לורטרו מרטינס הצליח להבקיע את שער הניצחון ולהביא את ארגנטינה לחצי גמר. אבל מי יודע, מה היה קורה אם היה קורה אחרת? היו אומרים שזה היה בגללו? בקיצור, הלקח הוא שהוא לא צריך להשתגע כל כך הרבה פעמים. אז ארסנל נגד ריאל מדריד. ארסנל קיבלה פנדל וקורטואה עצר את זה. חייב להודות, עצירה מאוד טובה. אבל בוא נגיד את זה ככה, הוא לא הכי עדין. הוא פשוט חגג, ישר הלך לאוהדים וצעק. אבל בסוף מסתבר שזה לא הכי הסתלם לו. למה? סאקה פשוט עשה מעליו צ'יפ, כן. אחד מהשוערים הטובים ביותר בעולם. הוא די השפיל אותו. ישר אז זה קרה במשחק של דורטמונד נגד סביליה. כן, זה היה בתקופה שאלן היה עוד בדורטמונד. דורטמונד קיבלה פנדל, אבל השוער של סביליה עצר. אבל לא רק עצר, חגג. הוא חגג כמו מטורף. צעק להולנד מול הפנים. כאילו בגלל שהוא עצר את הפנדל. אבל אז פתאום הגיעה שריקה נוספת לפנדל. למה? מסתבר שהשוער של סביליה לא היה על הקו. ואז הולנד הפקיע את הפנדל. והוא חגג לו, כמו שהוא חגג לו, מול הפרצוף. אז כן, לפעמים שוער צריך לדעת מתי לחגוג ומתי לא. שוערה של ארסנל, כן, ככה אומרים את זה באנגלית, אל תשפטו אותי, עצר פנדל של רמוס. אבל השופטים עשו בדיקה וראו שהשוער יצא, כאילו, מהקו. כן, הוא גם יצא מהקו. כן. למה יש לנו היום שוערים שיוצאים מהקו? לא יודע. אז הפנדל היה צריך לקרות מחדש, ורמוס, בוא נגיד את זה ככה, קצת הקפיץ את הכדור, כן. וכשהוא בעט, הוא הכניס, וחגג גם, כמו איך שהשוער חגג, כי הוא חגג שהוא עצר בעיטה של רמוס, אבל כן. ותראו, הוא בעט לו ביד. אנחנו עוברים אל שוערה של פולין, שפשוט עצר פנדל של מסי במונדיאל 2022. הוא חגג עם השחקנים, כאילו עכשיו זו חגיגת חייו, כאילו עכשיו הוא ניצח. בסוף, ארגנטינה, לא רק שהיא ניצחה, היא ניצחה גם 2-0. שאפילו גול אחד פולין לא הבקיע. בתכלס, הוא היה צריך לחשוב על זה לפני שהוא חגג. כי פשוט אחרי זה מסי זכה במונדיאל, אז אולי לפעמים תחשוב לפני שאתה חוגג. תרשמו לי בתגובות אם אהבתם את זה שהייתי עם פייסקאם.